טובי ריבנר, אני יושב מולך. אני יושב מולך, הרכבת משקפיים, זמן רב מענת, מבררת מכתבים ישנים, קוראת אחד או שניים, איזה לשמור, למי, ומה להשליך. כתב יד נעשה נדיר ויקר. אני מברר בליבי דבר שביני לביני, מביט בעיניים דלוחות בדמותך שציירו השנים. איזה נצח שנינו ביחד, את בשלך. אני קם, קרב אלייך, קורא תו אחר תו, עומד ולאט גוהר עלייך, כמו שיר ההולך ונכתב. בוקר טוב לכולם.